מרים. אני חושבת שאני עומדת להתפטר מן העולם. מה? אני הולכת למות, מרים. מי יקבור אותי? את צוחקת עליי? לא מרגישה טוב, מרים, תבואי לפה לסבתא שלך, לא מרגישה טוב, על הפנים. הייתה באה פיליפינית לינדה והלכה. מה לא יודעת מה לחשוב? איפה זה החיות? אין לך עוד ילדים חוץ ממרים? אין אף אחד, שום דבר. אז למה נכנסת לאמבולנס? את מזכירה לי את הילדה שלי. קראו לה גם נעמי, חטפו אותה. קודש ברוך הוא ירחם עליי. לפחד. לפחד מישהו יבוא יסדר אותי, יחליף לי וכאלה אחותי. אז בואי נתקשר לאמבולנס שיבוא. מה הטלפון של בעלה של נעמי? אני אין לי כסף לשלם, פדת עינק. אני חיה מלך יסמה של ביטוח לאומי. מפדת עינק, מאיפה את? מרמת גן. את לא יכולה לבוא לפה, את רחוקה? אני רחוקה, זה שעה וחצי נסיעה. מי זה גן? שם איך יש לך את המספר הזה? אין לי מספר כזה. לא יודעת אם בסוף אולי 8 או בסוף 6. נורא טוב. טוב, אני גרה ברחוב שבזי 22 אחיות. טוב. תודה רבה.